כן, החדשות היום חזר על זה ואמר עם נתניהו אחרי שזאת הדוגמנית סלע אמרה ישראל מדינת כל אזרחיה, ערבים, יהודים, אותו דבר. נו, אמר על זה נתניהו, וזה מה שאמר כבר, החוק שאני אביא, כמו חוק הלאום, יושתת על כך שישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית. שיודע קצת שדמוקרטית ויהודית זה לא הולך ביחד. בכל נראה מה התורה אומרת על מדינה יהודית. אם כן, שנו את הגישה של מדינה יהודית, כמובן שזה לא יגיע בטבלה אחת, הרבה אותיות, אבל פגישה הכי טובה, וחיפשנו בספר הדברים שהוא כנגד האלף שלנו. ידוע, זה משהו גם לבינה, שהדברים העיקרים בעצם, שרימוזים לגבי האלף הזה שאנחנו בו, הוא בספר הדברים. וזה רואים פה שזה בספר הדברים שזה A, אפילו בפרק אחד, לא יומן, פרק כף ג' ממש מפסוק, ת' עד פסוק כף ג' לא יומן. 27 אותיות בשורה סך הכל, וכל זה מופיע פה, לא פשוט. אם כן, מה רואים פה? רואים פה מדינה, באדום, מדינה יהודית בשחור. זו הפגישה הכי טובה. אם כן, מעניין, איפה זה מופיע בתורה? להגיד לנו כנראה מה זה מדינה יהודית, דרך אגב פה במרכז התורה, שזה כנראה היסוד הראשון, שהיהדות זה תורה. ופסוקים מעניינים שגם אומרים לנו כמה מדינת ישראל היא באמת, קשה להגיד יהודית, אבל דמוקרטית. אם כן, דבר ראשון, לא יראה בך יראה דבר, מה קורה בסביים, בנות, ולא יהיה קדש בני ישראל, נו, תל אביב, אחת הערים בעולם, שכל העולם, לא רק אזרחי ישראל, כל העולם באים, היא אחת מהערים הגאית ביותר. ויש לנו פה כמובן הבטחה, ונשמרת מכל דבר רע, וכמובן מתייחס את דברים של הרעיות. בחנך הקדוש, יחד מזה, יש פה הבטחה, אם תשמור את זה, אז להסילך ולתת אויביך לפניך, ולא אתה בידיים של אויביך, חמאס ואחרים שאומרים לך מה לעשות. אבל בתנאי, לא יהיה בך אוהב הדבר, ויקדש בבני ישראל, נשמרת מדבר רע, כן? הם חשובים ביותר ומשמעותיים ביותר. וכן, זה מה שמדינה יהודית באמת, וזה כדאי שנתניהו ידע. כן, יכול להיות כנראה שהיוטיוב מראה שהוא יהיה ראש הממשלה. הוא גם מופיע שם תשובה, כדאי שיעשה גם תשובה. בכל זאת, דבר מאוד מעניינת, משמעותית, דרך אגב, לא הדגשנו את זה, אבל מופיע פה כל שתי אותיות משיח, אתם רואים פה מם, שין, יוד, חת. כן, כל שתי אותיות משיח, מם, שין, יוד, חת. וכל זה אמרנו בתשובה, בשמירת התורה. אם כן, זהו, זאת מה שהיא מדינה יהודית, וכדאי מאוד שנתניהו ידע את זה. כן, טבלה חשובה ומשמעותית ואקטואלית מאוד לימים אלה.